לא רעותה לדעת מרן, אנחנו מחמירים בזה מחשש, זה רעותה ש... זה ראיות יפות. ולגבי הראיות זה אותו דבר לפי המרן ולפי המרן. צריך לדעת רק זה, או לבן או זה קשה. כאלה שאוכלים את הראיות? למה לא? אנשים אוכלים. זה ראיות יפה. אפשר לזרוק לחתולים את הריאה לקלפה? אפשר לזרוק לחתולים את הריאה לקלפה? שים פה, יש בודרים. רגע. סלע אותו צילם. אחד טרף, יצא. הוא הצלם. רגע, אל תדאג לזה. זה טוב שהיה תחש. זה טוב על החשבון של יכול שיצא עוד, מה זה? יכול שיצא, אבל אני רואה כללי. כללי כמה יהיה. כלומר, קרי, מתוך 31 יצא אחד בינתיים. מתוך 30. וזה מספר רגיל? לא, לפעמים יש 50%. כן? אז תלוי על מה? תלוי בגידול. אז מה הגודל של פה אין אחוזים, זה... בערך 2 קילו. לא 2 קילו, כמה זמן, מה הגיל שלו? בערך. חודש. חודש וחצי? חודש, לא, חודש. הם רק חודש וחצי? חודש בשבוע. כן? לא חודש אפילו? לא. הם לא חודש. יש להם חודש לשבוע. מה זה? חודש לשבוע. חודש לשבוע? עוד שבוע. 5 שבועות? זהו. נראה גדולים. זה לא גדול, זהו. מתוך 30 יצא לי 1 טרף. איך הם יגיעו כזה גודל?